13 מה קרה הפסקת חשמל? מה יש אתכם? Ирма, חשבתי על זה הרבה. אני רוצה להביא איתך גוזלים קטנים, ילדים עם חמודים. אז מה את אומרת? את רוצה להתחתן איתי? טוב, אין, אני מסכימה. אני הבעל הכי טוב בטריטוריה. אני אספר לאמא שלי שאני מתחתן, היא תשמח כל כך. אבל אם היא תשמע שאני מתחתן עם גרוזינית, היא לא תאהב את זה. אפשר להבין אותה, אנחנו קווקזים, אנחנו ליגה אחת מעל. כן, כן, זה נכון, הוא צודק. מה אתה אמרת? אפילו שתי ליגות, חביבי. זה הבדל כמו סטייק אנטריקוט לשישליק של דבר. אבל רק בגלל שאני אוהב אותך. מי אתה שתדבר ככה על גרוזים? למה ככה? מדבר נגד גרוזינים. הוא לא התכוון, הוא רוצה מתחתן איתי. שום מתחתנת איתו. מי הוא שידבר ככה על הגרוזינים העדה שלנו? זה נכון, הוא צודק. אני אפילו שאני קווקזי, אני בחיים לא מדבר דברים כזה. כל הכבוד! זה לא יפה. מה את בוכה בגללו? זה מתנה שלך. לא רוצה כסף שלך, לא רוצה. מה הוא עושה? מביישת אותי! אדון מרבי, למה שלא תחלק דולרים לאורחים? שם התחורה. קום כבר מטומטם, קום כבר. אני הייתי אצל הקמי. אמר לי, יש לך 2 אחרונות בשביל הלדת. אולי ענלילה. אני לא אספיק להקשיב, חלום שלי. להביא בנבי. להיות אימא. לא, אילמה, אל תגידי כאלה דברים, באמת. אסור לאבד תקווה, צריך להאמין בבורא עולם. ואולי אפילו עוד השנה תתחתני בעזרת השם. כל הכבוד. ואני בעצמי אבוא לעשות לכם חופה וקידוש. אמן. תשבע. לא יכול להישבע. אני אשמע, אלמה, לא, אני מבקשת אותך, בעדינות, פרוספר בן אדם עדין, את לא יכולה ככה. אני הולכת להביא לך עוגה, הולכת להביא לך חתיכת עוגה הגדה, כמו לבינה של בניין. ככה את גם תהיי מאושרת, וגם את תירגעי, בסדר? ואתה למה נשבעת למה? כל הכבוד, בליליאן. תעזוב את הכסף, תעזור לי. נו, ירמה. ירמה, תראי. זה עוגת יום הולדת שלך. קדימה, תכבי עוגה, תאכלי נרות. הפוך. עד שאין אותי חתן, אני לא אוכלת. שביתת רעב. זהו. עכשיו כולכם הולכים הביתה, סחשי! לא, סליחה, עם כל הכבוד, ירמה, אנשים באו לכבד אותך, את לא יכולה לקחת מאיתנו את הזכות לטעום מהעוגה. אנשים פה מראיירים על העוגה מאז שהגיעו. זה נכון. תראי אותו מסכן, תראי את פרוספר, נפלו לו הפנים. תכבי את העוגה, תאכלי את העוגה, אני רוצה שתאכלי את העוגה עכשיו. תכבו את העוגה כבר. תכבי את העוגה, תכבי את הם ישרופו אותך, ירמה. איזה פוי יש לך? כי יש לך בפה 120 כוחות סוס, יימח שם זכרך. פרוספר, מחר אתה הולך למרבי, ואתה משכנע אותו שתהיה להם מתחתן. חייב. מצד שני, פרוספר, לא היית צריך להישבע. נו, אני אעשה לילי, אני אעקמה לי את היד. אני אכריחה אותי. למה, מה אני רציתי? עכשיו זה כמו נדר. הם חייבים להתחתן עוד השנה. בטח.
גם את יודעת מה אמר לה הרופא? שאם היא לא תמהר, היא לא תוכל ללדת ילדים. לא לקבל את החום הזה של הילדים, לא לראות אותם גדלים, מתפתחים. אפילו הדברים הכי קטנים, כל דבר משמח. הגיל הזה של הטיפת חלב, זה גיל. לראות איך הוא גדל, איך הוא מודדים. מתפתח, שמודדים, שהוא מתחיל לסחול, שהוא מתחיל להגיד יעני רק תביטו את זה עליהם. מתוק כזה. ואז זאתי באה, אומרת לך, הוא לא באחוזון. הוא קטן מדי, הוא גדול מדי, הראש שלו גדול מדי. תגידי, למה מי היא בכלל שתגיד שהראש של שלום גדול מדי? הראש של אמא שלה גדול מדי. אליאן, באמת הוא כבר בן 28. מה זה הראש באחוזון או לא? אז מה, אז יש לו ראש גדול. זה בגלל שיש לו הרבה שכל. עוד שהוא הקטן כבר התחיל עם פחדים וחרדות, כי הוא מבין. את יודעת מה, אני זוכר איזה לילה, בעמרן, כאילו זה היה איתו, מהחדר, בא, אני רץ, אמרתי, מה קרה פה? אז הוא אומר לי, אבא, ראיתי מפלצת עוברת במסדרון. מפלצת בבית שלנו. שטויות, אמרתי לה, פניני, זה פשוט אימא שלך עברה לשירותים, אז זה נראה קצת כמו מפלצת. אז הוא התחיל לצחוק, הוא אומר לי, מה אימא מפלצת? הוא אומר לי, אמא מפלצת, כבר עליק, כן, היא קצת מפחידה. וצחקנו כל הלילה, אני אני אוהב להצחיק את הילדים. לא באמת התכוונתי שאת מכשפה. את אישה, ברוך השם, תברך לעליק, יפהפייה. פשוט בגלל שאת קצת קטנה ומכופפת, ובצל, בלילה, קצת מזכירה במבנה את גריזלדה, אבל לא בפנים. לא, אתה מה זה זקוף, אתה בכלל נראה כמו גרגמל בחושך. ליליאן, מחפשת איך לריב. ממש דוגמן צמרת. מה, יש בעיה לחתן אחות? כן, הרבה צרות, וגם אל תשאל, אתמול בלילה חלמתי אמא שלי שאומרת לי, אתה חייב לחתן אותה, אם לא יקרה לי משהו. קמתי בבוקר, והיא קוראת מס הכנסה. תראה איזה צירוף מקום. גם אני לא מצליח לחתן את הבן שלי הגדול. עד כמה היא אמרת? 40? לא, זה לא בשבילו. הוא עכשיו נכנס לו גם ג'וק בראש, הוא רוצה להיות זמר. וגם מחפש משקיעים למסעדה. אני משקיע מסעדה, קודם חתונה, אחר כך עסקה. וגם אתם צריכים לבוא לשם. הוא לא יסכים להתחתן בארץ. רק בטביליס, איפה החברים שלו? אבא שומע? אני עושה פרזנטציה על ערוץ 2, על הסדרה שאני כותב על המשפחה. אז אני רוצה להקליט כל מיני משפטים כאלה, כמו סוג של פתיח. פשוט קח, תקריא את מה שכתוב פה ואני... אני כאילו לא אימא? כן, כן, אני רוצה שאתה אמרתי לך שאני יותר טוב מן הבזה. כאילו, תשמע. יאללה, אני מקליט. כאן פרוספרה סייג. הערב, אחרי החדשות. זה הולך להיות מצחיק. הולכת לכאוב לכם הבטן. תכינו את הטיטולים. הנה, מה זה קשור טיטולים? מה זה שטויות האלה? הוא כאילו בורח לך פיפי מרוב צחוק, אתה יודע שאתה צוחק? ליליאן, דיברתי עם רבין. הוא ידאג לי ירמה לשידור. יופי, בוא עמרי, בואו לאכול. ליאור, כבר עליק, מה למזוג לך? תכף, סבתא, אני לא יכול לעצור באמצע, אבל אני אוכל עם אמא שהיא תחזור מהעבודה. בדיוק, ליליאן, אל תהיי היסטרית, אה? לא יקרה כלום אם הוא יאכל עוד דקה או שתיים. לתמגוצ'י, לעומת זאת, זה יכול לסכן חיים. נראה לי צריך לקנות לאמא אחד כזה. זה תהיה פעם ראשונה בחיים שהיא מאכילה מישהו בלי לטרטר את אבא לפנים. אני לא מרגיש את הרגליים. הבני. פרוספר, חדשות טובות. מה? אירמה מתחתנת עם בן של גוצ'ה ביום רביעי. מזל טוב בשעה טובה. את רואה, אמרתי לך, זה אסור להפסיק להאמין. הקדוש ברוך הוא עושה ניסים. ליליאן, אני רוצה פחילה להיות כן החתונה. אני אכין לך את כל המאכלים המופלאים שאת אוהבת. מאכלים של החינם. ותכיני לי גם את ה... אני גם את ואת הזה עם ה... גם את ואת הזה. איך קוראים לו שלה? הכל אני אכין לך, כל הדברים המופלאים שאת אוהבת, הבנתי. פרוספר, חתונה תהיה בטביליסי, גרוזיה. אתם טסים לגרוזיה? איזה יופי, מזל טוב בשעה טובה. חבל שאני לא אשאיר לכם. גם אתם טסים. גם אתם! עד מידה קורצילי, לא הסכמתי מתחתנת בלי חברים ומשפחה. אז מרבי לוקח כולם במטוס פרטי. אתה לא מתוק שלי, יש לך מה? אנחנו לא רוצים שתגמור כמוהם. אתה רואה, הבטחתי לך שאני דואג לזה, וכבר היום מצאתי לה חתן. שעה טובה. ולא סתם חתן. אז הנה. מה זה משנה? באמת, הנה, הוא קווקזי, אתה גרוזיני, זה אותו דבר. זה לא אותו דבר. אני גרוזיני!
לא קפקזי. לא, לא, בסדר. ליליאן, מה יש לאכול? פרדי רעב. אמא שלי, איך התגעגעתי. הנה הקפקזי הזה. שמיס קטן קראו לו. לא, אתה מפגע בנפות? Welcome to flight XR82 to Tbilisi. אני דיין, אתה רק סגן דיילת. בבקשה, בהחלטת, בבקשה, ברוכים באים. המשפחה של הטבעים הגיעו. לא מקלקלת מטוס, בבקשה. שמעתי שפרדי התחדשף לי שוטר. הכניסו אותו למעצר ל-24 שעות. עכשיו תראי אותו, חושיבו דון קורליאוני. מי זה התיק הזה? שלי. מה אתה עושה? וואלה חלבי, אני לא הפרעתי שאתה זוכר מפעם. הקטן, הפחדן, עם הלשון בחוץ, השיער, האף הארוך, והגבות. אתה נראה בדיוק אותו דבר. דבר מילה, אני שולח אותך למיון נמרץ. כל הפלברה, אל תדליק אותי, למה עוד מילה, אני לועס לך את הכליה ויורק אותה כשנגמר הטעם, כמו מסטיק. למה מי אתה בכלל? שאני לא אראה לך איזה דברים למדתי בתקופה שהייתי בכלא. אולי היית עצור 24 שעות. זה נראה לך קל. יום אחד גם העירו אותי אפילו ב5 בבוקר. כן, יום אחד. אני רק מקווה שהוא לא יתחיל לנסוע בלי להזהיר אותנו קודם. אל תדאג, אני אתן לך עכשיו תרופה, זה ירגיע אותך ואתה תלך לישון. מה זה, כמון? עמרי, כמובן בטח. קח הכל. ירמה, תודה שהזמנת אותי. תדעי לך, שלמרות שמרבים לא קיבל אותי, אני שמח בשבילך. מגיע לך להתחתן. חבל, יכולנו להיות זוג פנומנל בכל טריטוריה. להביא ילדים יפים, גוזלים. מה זה יפים? עם שילוב של שניכם יצא לכם דוב נמלים. אני פורט עצמי, לא, למות. אמונה, תחייכי קצת, אמונה, מה? קיבלתי ירח דבש, ועודד ירח דבש. ותביליסי, מה? מקום קדוש. לא סתם זה אותיות תפילה, תביליסי. גם כן ציון עם האישה המעקודה הזאת שלו. אתה חושב שזה קל למצוא, קל לה למישהו שהעיפו מהישיבה, וגם הוא התגרש? וגם הוא חסר כל תכונה חיובית. לא אמרת שמרבי מטיס את כל השכונה שקרן? יש לך מזל שאנחנו כבר פה, אחרת הייתי נעלמת לך, היית מחפש אותי כמו אפיקומן. מה אתה מחפש אותי? כל יום פשוט מחפש אותי. מה אתה מחפש אותי? כמו אפיקומן בלי המתנה. תפסיקי, תחייכי קצת, זה כולה ירח דבש, מה? זה לא שאנחנו צריכים להיות לבד או משהו. זוז, תתן לשבת עד החבר. לא רוצה. לא רוצה. תקשיב טוב, ציון. אתה רוצה להדליק לי את הפלטה? לא, חלילה. אתה רוצה להדליק לי את השעון שבת? לא, לא תשב שבת. תקשיב טוב, אבל אתה לא זז. אני עושה לך פדיחות, אני צורחת פה בכל המטוס, אתה תתחבא בשירותים כל הטיסה. איפה אתה תתחבא? בשירותים, כל הטיסה. שב. נופת מראה. לא, אמונה, די, גם אני ביקשתי. די, אמונה, נפסיק. יש להם יפה במטוס. לא רוצה, די, מה אתה עושים זה? יושב שקט. מה קרה? מה קרה? די, מקס. ככה בדיוק הוא אמר לה בסרט הזה. מרבי, מה נשמע הגות שם? מה שלומכם? תגיד לי רגע, אתה סידרת את כל העניינים עם הרבנות? איזה רבנות? הבן שלי לא מתחתן דרך רבנות. מה זאת אומרת? את הבן שלי לא מחשיבים כיהודי, אמא שלו חצי יהודייה. ניסינו להעביר אותו גיור, נכשל הרבה טסטים. עכשיו אתה אומר לי את זה? טייס! עושה פרסה, אין חתונה! אתה לא יכול לבטל את הכל ככה סתם. יכול שבו מישהו מביא את המאה. עכשיו בואו, פסס אותנו. אני כבר החלפתי את כל הכסף ללאריאל. עכשיו צריך להחליף לדולר, ורק אז לשקל. זה שתי המרות. נדדה, עוד פעם על חתונה שלי. הבטחת לה חתונה, היית אותה לגרוזיה. אתה לא יכול להחזיר אותה לישראל רווקה. אתה תשבור נתן לביא לו טעמות וזה יותר. אבל הוא לא יהודי, הוא לא עבר מבחן גיור! בסדר, תן לי רגע לחשוב. תגיד, אתה יכול לסדר לו מבחן? שיבחנו אותו לפני החתונה? בטח יכול. אני אעשה איתו מרתון, אני אעבור איתו על כל החומרים, אני אלמד לו, הוא יעבור את המבחן ויהיה יהודי. תזכור פרוספר, על אחריותך. בסדר. יודע מה? אם אתה מלמד אותו והוא עובר מבחן, אני בונה לך בית כנסת הכי מפואר, על שם אבא של סבא של המשטר. זה באמת תמיד היה חלום שלי. לבנות בית כנסת עד שם הסבא שלי הצדיק, רבי יוחנונה. אז עשינו עסק? בשעה טובה. בשעה טובה. תודה, אדון פרוספר, תודה לך. תודה. חייס, מסתובב חזרה. יש חתונה. כל הכבוד, בראבו. בוא'נה, זה לא הקפקן בשעה של הסייד? וואו, שום בסדר, נכון שזר לי שלו.
בכל שנה ביום הולדת מחכה, את התקווה הישנה היא שוב לובשת, וכשהעשן מקיף את העוגה היא מבקשת, אך הנר קבע והיא לבד. כשזרקה את התקוות התייאשה, המלאכים שמעו את מה שביקשה, לרקוד עם השמלה הלבנה שמחכה לה, כל רק לה. איפה חתן? איפה קלה? חתונה! אם אשכחך תשכח ימיני, הלילה הזה זה רק את ואני. ירושלים על ראש שמחתי, איך אפשר לא לשמוח כשאת פה איתי, וכל הכוכבים עוד הסתדרו לפי המנגינה, שמיים פעילים לכבוד החתונה. חתונה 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 חתונה. Dear passengers, we just landed in Tbilisi. אם אשכחך תשכח ימיני, הלילה הזה זה רק את ואני. ירושלים על ראש שמחתי, איך אפשר לא לשמוח שאת פה איתי, וכל הכוכבים עוד הסתדרו לפי המנגינה. הלו, מתי מקבלים את החדרים? עזוב אותו, לא מדבר עברית. הוא לא עזי, בוא, הוא לא עזי. כל הכבוד. תראה את המנורות למעלה. רבי, כעת ce mi solnatelai. Ivi Sasia Movnoa. Irma Cemida. נעים מאוד, ססי המומנוע. נעים מאוד. או, איזו לידס כבר אחת. גם אמרת גוצ'ה? זה עליין גולחרי. Pirikit, Marlo Beliva. שידובשי. שידובשי. דידי, מה את לא בא? אני לא מבינה, איפה חתן שלי? הנה החתן שלך. Cirime, sceni, cirime. Irine, cemo, irine. Gulime, gulime. Vaime, gulime. Irine, gam irime. Ratsiz marshigi khile, agaram amsilime. Modi unaga gozo, sceni, cirime. Sasia Movnoa. זליאן, ססי המובנוע. דידי, מה את לא בא? שנה זיחה. Irma, Ilya, מזל טוב. אתם מאורסים. מזל טוב. לך מפה עכשיו, לא מתראים עד חתונה. נכון. כל הכבוד. יש פה מפתחות של חדרים. אתם עולים למעלה, שמים מזוודה ויורדים. אתם נותנים יד, אני נותן דולרים. אירמה, את הולכת להביא שמלה של אמא מזולדה. קוקו, אני נותן לכם רכב מפואר, נוח. זה בכפר בגודאורי, נסיעה ארוכה. חלבי, אתה שומר עליהם? כן, אני המעצב האישי שלה. גם אתה נוסע. תודה רבה. פרוספר, אתה נוסע לדירת נופש שלי, פוגש את איליה החתן, מלמד אותו מהבוקר עד הערב, עד המבחן. כל הכבוד. אנחנו מוכרחים לעזור לפרוספר, אחי רבי מאיר, אוהב גדול, ויש לנו גם את רבי קוקוש. בטח חייבים, במיוחד עכשיו שהדולר עלה. עבדו. דידי, מה את לא בא? תרגיק דה. לא יכול לשמור עליה. מה זה? למה אתם עומדים פה? למה לא לקחתם מונית? היי, נו, אמונה, תהי חיוך. רוצים עכשיו לירח דבש, רק אני ועד, הזכרתי לנו רכב הכי משובח, פרימיום משאבי אור. תביא נשיקה קטנה. ציון, קח אותם לכתובת הזאת, הם הולכים ללמד חתן מבחן גיור. אין בעיה. תענו, בסדר. טוב, יאללה. עוד פעם מבט הרעלה. לא הבנתי, מה אני אעשה? אנשים רוצים לך, מה, להגיד להם לא?
רבנים, אנשים קדושים. מרשילו חנה ספר מדופלם, אישה בקרקשיה כזאת עם השפיץ מבני ברק, זה לא הסטייל שלהם. אז תישאר פה. הכל היי! אני מבקש, הכל הנה המשפחה שלי, לכל אחד $500. ורק אל תשכחו לספר לבעלבי שדוד גוצ'ה פינק אתכם. תבלו, מה שצריך אני פה. יאללה, אני שם 12, 2. אני שם על התאריך לידה שלי. מה קורה, חביבי? וואו, רדי, כמה זייתונים. שים מספר 7, זה מספר של מזל, חביבי. שים 7, זה מזל, חביבי. או, צחקתי לו זיתון שלך, נו. יאללה, 2 או 12, 2 או 12. 2, תן לי 2, תן לי 2. 700. לא, אני אמרתי לך פוט 7, אתה לא מקשיב. הפוט פה זה טקטיקה, זה רק טקטיקה, אתה צריך להתבונן במספרים. פוט 7 זה מזל. יאללה, שים, אל תפחד, שים. אני הולך איתו? שים אחד. נראה לי אחד. שים. הלאה. ביטחון, לא חושב פעם. לא, רגע, מה אתה עושה? לא הכל. הכל בסדר, שים. ביטחון עצמי. לא הכל, נו, מה אתה עושה? הכל טוב, שים. לא, מה? הכל בסדר, תראה. וואי, אם זה פוגע? גם כן אתה, יגברו לי השיטונים. מה אתה פראייר, מה אתה שם הכל? היית שומר קצת. כמה הספקנו? אני אומרת לכם, האמא של החתן הולכת להיות בהלם. משתגע. אפילו הכנתי להם את האוכל הזה שהם אוהבים, דקל חצ'פורה. דקל פורי. שלום לך, גברת. אילנה. ליליאן. אני נטלה, רשל. אני הכנתי, ליליאן. אז היא זורקת ככה. למה היא לא התכוונה? שהם יהיו פרוגמריאליה. לא עליכם רגי מוח. גם זה לפח, גם זה לפח. כמו שאמרתי, כל העניין הזה להכין אוכל לחתונה, מטומטם. צריך להזמין קטרינג משלנו, דמורצ'ה, זהו. מה הבעיה? מה תנשמי עמוק? מה זה תנשמי עמוק? אני לא רוצה לנשום, בסדר? למה מי היא בכלל שתבוא ככה תדבר על האוכל שלי? אין בת חשוב שהיא צוחקת, היא שורקת, אני לא מוכנה להישאר פה אם היא מזלזלת בי ככה. אמא, זאת האמא של החתן ובעלה אמר שהוא בונה לה בבית כנסת. תנשמי. בכלל הם צריכים לעלות לפה, יש לך מילה של לבן הערבי. לבן הערבי, די. מה לך, אתה נבחר לראות איך מדברים איתו. הוא בכלל מדבר גרודינית. הנה החתן כבר פה. שלום. כמה ג'ובות? שלום, מה נשמע? פרוספר. מרבי, חתן, יהדות, טיצ'ר, מי? עלה בשאלה. ככה מדברים לאנגלש? תראה איך עושים את זה. וילקאם. כמה ג'ובות. אוי, קום. Hier staat hij mee Engels you. אתה גם כן, זה שניכם לא עושים את זה נכון. אני רואה הרבה סרטים באנגלית, לא ככה מדברים. Listen, don't you be worried. Everything is gonna be all right. The cops is gonna be here in a minute. אמה קאפס פרשק. קאפס שוטרים, אתה דבר. מה קשור שוטרים? שוטרים, אני רואה סרטי פעולה, הם לא חסידים שם. אבל כולכם חלשים, תראו. היי, ציון, from בני ברק. This boyfriend me. mother. mother, yes. אני לדבר, יהודית, 7 שנים אני גרתי בישראל. בואו בבקשה, בואו נשב. וואלה, הבנתם שהשנייה חינם? תעשו קצת מקום למקצוען. הלו, תביא לי 5 כוסות ערק של דבר. ערק של דבר, גרזום עושה חם פה, בגרום. 500. Да, כן, כזה. גוצ'ה אמר אפשר כמה שרוצים זה דרינקים. גוצ'ה? גוצ'ה 5. גוצ'ה זה מרובע גולגול. Can you sign? I need your sign. בן אדם רוצה לשתות מינו פה פייפרים. אני אשמור את זה. Please 500. Wish you good luck. מה קרה? זה זייתון גדול. יאו, רדי, זה מהלך. 500. תודה. מה זה? מאיפה אתה הביא זה? בוא, חצי. מי ידיים, אני אתן לכם מצלתיים. אתה הולך שם לבד, אומר גוצ'ה 5, מקבל איזה זייתון 500 כספים. הנה, גוצ'ה 5.
נו, גלגל? Hello. גוצ'ה? גוצ'ה. היי. דינגי, דינגי. מאני, מאני. Sign, please. Park here. זה? Yes. אני אוהב אותך. אז אני אוהב אותך. או, הנה, אתה אוהב אותי. אני אוהב אותך. אני אוהב אותו. אני אוהב אותו, אותו אוהב אותו. פייב. גוצ'ה, פייב. גוצ'ה. מה נעשה? דולתי. כל טוב. מה הסיבה? לגבי הכשרות, התורה הקדושה מסבירה לנו בדיוק מה מותר לאכול ומה אסור. למשל דגים. כל דג שיש לו קסקסית ויש לו סנפירים מותר לאכילה. קסקסית, אתה יודע מה זה? קסקסים. איך אני אסביר לו? נו, תראה, ככה, זה. תזוז ממנו מטומטם. מי שמפקר... זה הקסקסים של בוב מרלי, מה זה? מה זה? עוד אומרת התורה, לגבי הבהמה, מה מותר לאכול? כל בהמה שמפריסה פרסה ושוסעת שסעת. פרה, כבשה, עז. אתה מכיר עז? מכיר? אולי בפנים, לא בשמות. עז, נו, שעושה נה. לא, פלוסטר, הנה אני חולק עליך. כבשה עושה. נו, ועז? עז לא עושה ככה. עז עושה... כאילו האף שלה שטום, כאילו חטפה גריפה. יש גם את הפרה, הפרה אתה מכיר, שעושה... ובעלה השור, אתה מכיר את בעלה השור? גם הוא עושה... לא, בקולקוס, השור לא עושה... אז מה עושה? נועץ מבט. כאילו לביורים של אקזוזים של למבורגיני יוצאים למאף, ואז המטדור יוצא להם החתיכה של בדה אדומה, והוא מדליק אותו ועושה לו או עולה, והשור רץ ונכנס בתוך הזה, הוא מטעה אותו, ראה אותי כאן נהנה. וכל הקהל, היי, אחר כך גם הוא לתקור לו חצים בגב שלו בעצבנות. בסדר, הבנתי. פרה, כבשה, שור, הבנתי. ויש גם את הבן שלהם, העגל. וואי. איזה טעים זה שווארמה, עגל. תגידו, אתם מוכנים להפסיק? לא נעים לי להגיד את זה, חבל שהבאתי אתכם, אתם רק מבלבלים אותו. הוא לא יזכור שום דבר לבחינה. רוספר, אתה יודע למה אתה אומר את הדבר הזה? כי אצלכם במרוקו לא היה לכם שווארמה עגל. אתה בכלל יודעת מה זה שווארמה עגל, האמת לא היה לנו שווארמה עגל. אבל איזה שווארמה כבש הייתה. הרבה עמרן. איזה שווארמה, איזה שיפוד, לא כמו בארץ, כזאת קטנה בגודל של תינוק. היית צריך לראות איזה שיפוד, היה לנו מהרצפה עד התקרה. בשביל לחתוך לך מנה שווארמה, הוא צריך לעלות על הסולם. היה לו דקל מקל, קניצי כזה שנפתח, עם סכין מלמעלה, כמו הזה של הצבעים. ככה, היה מוריד לך, ואיזה לאפות, ענקיות. זה כמו סדין, היו צריכים שניים לקפל את הלאפה, אחד מכל צד. ואם הוא מלפלף אותו, הוא היה צריך לשים אותה על הכתף כמו שטיח. ובשביל לשים טחינה בלאפה הזאת, עם צינור עומד הקדמה שפריץ, ואם היה לחץ של אנשים, הוא היה לוחץ על הקצה של הצינור שישפריץ ככה מלא. זה היה שווארמה רצינית. טעימה, לא כמו מה שיש בארץ. נשמע טעים. גמר מוגדנדית. מדלובה. הרב פריס. תודה רבה. בבקשה. אח שלי מרבי אמר, אתה שומר
קאבה של דדה שלי מזולדה. כל החיים אני שומר אותה. שמלה מיוחדת, כבר לא מייצרים בת כזה. היא מחכה לך בחדר, את יכולה לבוא למדוד גייסינג'ו. יאללה. מודי, צ'יימס, כן? למה לך את זה? אמא שלי עשתה לנו מוחרם. הלו, חבר של מי רבי? בוא תביא לנו עוד עוגיות. רבי, רגע יפה, אנחנו אורחים. שאני לא אצטרך לשים את הכבד שלך בחצ'פורי, למה זה עם גבינה? כל הכבוד, חלבי, צדיק. מה זה, גם כשהוא אוכל איברים פנימיים, הוא מפריד בין בשר לחלב. מה זה חצ'פורי? איזו יפה. למה עשי? מה אתה מדליק סיגריה בבית של בן אדם? תקבל אותה, תחבר. בואנה חלבי, אל תגיד לי מה לעשות. אני גדלתי בפנימייה! יום אחד מישהו בא אליי בכלא, לקחתי את הסיגריה, חוררתי אותו ככה. בלי להסתכל. וגם היה ריח כזה. התמלה! אתה צורף לה את התמלה מטומטם! תראה מה עשית לתמלה! תראה מה עשית לתמלה שלי! אז לתמלה שלי! איך עשית לזה? נתנו אל הקהל! אני אשמור את זה דבר למחר. מה איתכם? נגמר לכם הכסף? זהו. אין יותר זייתונים. אם לא נותן יותר כסף, אנחנו מבקש יותר שוטים. עכשיו אנחנו הולך לישון, מחר נקום, נלך קזינו, קזינו. גיני, אנחנו הולכים הביתה. יאללה, מספיק, בואו נהיה ראשונים. מה קרה? למה מתעצבן? חבר'ה, תראו את מי הבאתי. מסמר הערב, מסמר הערב! Thank you, but now we go, okay? We don't, we go, okay? Go out. היי! You need just pay your bill. רגע, וואו, what bill? Quel ma me gobrima, coach הסחלת איתמשס, אתה קזינו סואלה. מה אומר, ממוקה, מה אומר? הוא אומר זה בגלל לקחתם בגלל שהרבה כסף, זה, הלוויות, אחרי אתם לא יכולים לצאת. בסדר, תגיד אותו. אנחנו מחזירים כל הלוויות מה אנחנו לקחנו. מה זה, הוא הורים אותי, אני הורים אותו. אתם לקחתם הלוואה מהקזינו בשביל להמר? בסדר. אתם מטומטמים? עליי, לא הציג on me. הוא משלם. How much is the bill? How much? תגיד לי, 1,000? $35,000. $10 מיליון. מי מדבר אותו אנגלית? לך תדבר איתו שפה שלו, גירודינית. אוי, עכשיו הורג אותך ממוקה, תרחם עליו. תרוג אותו. Tell Gosha to pay the bill, because if not, Buckley will be very angry. אין אותך שרץ! בוא תראה, אתה חייב איפה השם שלך? הוא שאיתכם, יש פה דלק, שלא תתעפו. חבל שאתם נוסעים בלילה. טוב, נראה אנחנו מפחדים ממשהו! הוא עבריין, הוא ישב בכלא. תודה רבה לך. מצטער על השמלה. זה בסדר, כולנו מצטערים גם על הטמטום האנושי הזה. מה הבעיה שלך, בורדי? ככה עשיתי את זה בכוונה? סך הכל הגמתי ושרפתי את ההוא בכלא ככה. מה אתה עושה? מה יש לך? תחבר אותו! שני דדה. Padre, רחדבה. რატო გჭირია დაცვა? შენ ჯგუფი მოიყვანე, ჩემი სტუმრები არიან. შენი სახელით ვითამაშეს და 35,000 წააგეს. გესმის ბაბა. ძალიან დიდი საქმე მაქვს ბაბრესთან, მევაბესთან. უნდა გადმამიეროთ $2 მილიონ. საშემოსავლო გადასახდებმა მევაბის ანგარიში დააკატაჯა. კარგი. ყავს შუადღის 12-მდე. გაძებს თმას.
פעם אתה נוסע ליד. לא יודע מה יש לאוטו הזה. וואי. אמא שלי, אתה רוצה מלכת. וואי, קענו בלי דלק בקור הזה. וואי. אל תדאג, אבא. אני מטפל בזה. יאללה. לאט לאט. רדי, אתה בסדר? רדי, מה עשית? מה קרה? אתה בסדר? השתמשתי בג'ריקן של הדלק. עשיתי מדורה שלא יהיה לנו קר. גאון! למה מפריעים לי? תעשו הנבע! חלבי, בוא תראה איזה יופי עשיתי לנו, בוא. חלבי, בוא. אמא שלי. מה עשית? הוא עשה מדורה מהג'ריקן של סבא. מה, אתה לקחת את הג'ריקן של הדלק ובמקום למלא את האוטו אתה עשית ממנו מדורה? כן, גם אני הופתעתי, גאון! מה שהוא למד בבית סוהר, בשום בית ספר בארץ הוא לא היה לומד. מה אתה מטומטם? וואי, אין סוף. אנחנו צריכים להגיע קורצילי, חתונה, צריכים להגיע הביתה, סחשתי. חלבי, אהבת? בטח. כן? בטח, זאת גם הזדמנות, אם כבר יש מדורה. אתה יכול קצת כבד על האש. איך אני אוהב כבד על האש, אבל מאיפה נעשה כבד? איפה נביא עכשיו? דווקא יש פה אחד. איפה? אחד גדול. איפה? אני רעב מת. שקט, שמעתם את זה? שקט. מה זה? מה זה? וואי. יש פה תנינים! כל הכבוד לטובה. היום אנחנו נהיה בירח דבש, היום הולך להיות יום כיף היום יהיה כיף. תפסיקו בשכל. יוצאים 6 בבוקר עד שהם יתעוררו, אנחנו כבר עם המלפפונים על העיניים. מעולה, איזה רעיון. מעולה. אני נברח אל האופק. נסיעה טובה, לא לשכוח תפילת הדרך, ציון. כן. שלום. מה זה, מה הם עושים פה? יאללה, צום מצטערים, לא יכולים להסיע אתכם היום. ציון, תגיד להם. אנחנו מצטערים, אנחנו עם המלפפונים על העיניים. אנחנו הולכים, ממש לא. האמת שהוא צודק, אין לו מה לבוא איתנו היום, אנחנו גם ככה לומדים על טהרת המשפחה. על מה? בזה אני מצוין בזה, אני מצוין, תשנו את אמונה, איך אני בזה... ציון, תעשה לי טוב, תיסע כבר, יושב לי פה על הסרפוק הזה, אתה לא... תכף תתפוצץ לי. בסדר, תירגע, כמה דקות אנחנו שם, תירגע. אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים. בלי עטיני. זה נעים. דגדג. חלבי? זה היית אתה? אני רואה איך אתה מסתכל עליי. אתה ליקלקת אותי, נכון? היה לך מגע רך ונעים, אמא, אני מופתע, אני מודה. מי ליקק אותך, יא מניה? האם לא ליקקתי אף אחד? תסתכל משמאלך. הקפצת לי את הלב על הבוקר. רק סיגריה להירגע. מה קרה לך סיגריה על הבוקר? עוד לא צחצחת שיניים. אין לי מברשת. לא, השירות איתכם, שניכם מנוונת לי את המוח. איתך הגבלה, כמו בג'קוזי, לא יותר מרבע שעה. אנחנו חייבים מחפשים דלק. מחפשים או מחמרה? מה? עזרה! נו, קדימה, אנחנו מפספסים חתונה שלי. נסיך החלומות שלי מחכה לי, סחברולית שלי. רגע. שם אותי! רגע, אלוהים ייקח אותך, יש לך תעדים של מיני ואן, רגע! Потом благодарю. Вторым десятый. Вот сейчас поле Молдавии. טוב, איליה, בוא נתחיל חימום. מהן החיות הכשרות למאכל? פרוספר לא זוכר שמות, אבל אני יודע מה עלי גרה, מה פריש פרסה, וכל דג יש לו קסקסים וסנפירים,
זה כשר. כבר להעליק באמת, איליה, כל הכבוד, אתה לומד מצוין. יוצאים, אני לא ככה. איפה הוא הגיע? איפה הוא הגיע? אנחנו נצא, נו, וחוגגים. איזה קצרת פתילה. יאללה, בסדר, הכל טוב, הנה, ביקש שנצא יצאנו, הנה, יוצאים. יוצאים. איפה מפונים על העיניים, איפה? שלום. תרמנו בבית. איך לשן? מודיכר צ'מתן נדד. מה משין סואליה? מה הוא רוצה? הוא אומר, אני הולך איתו, עובד אצלו, עד שאבא שלי לא משלם חוב. רגע, אדוני, אתה לא יכול לקחת אותו. הוא החתן. אם הוא לא יגיע לחתונה, אשתו תתאבד. הוא בא לפה כדי ללמוד להיות יהודי, לעבור גיור. יהודי, נו. אם צריך להתחתן מחר, לשבור את הכוס. ראו, רתקוע? ezga mugčerito. Tagabantu. Mogačerito. Da ga ksrisautu. בדיוק. איך לתקוע? מודיכר צ'מתן נדד. די מושבת. צאנה מאמה שני הרגה די כתסואלס. עכשיו הוא אומר, פרוספר, לוקחים כולנו לעבוד אצלו בכפר, עד שאבא שלי לא משלם חוב שלו. אתה תדע לך, אתה והחברים שלך ביחד, אתם הולכים לאכול אותה בענק אבל. עוד מעט דבר משטרה, ויקחו אתכם לתחנה, יעשו לכם תמונה של קלסטרון כזה מיוחד, ואז היא מדביקה את זה ליד המזבעות, והשחקן הראשי שהוא יוצא מהמזבעה או מהפאב, הוא נותן כאן בעיטה כזאת לדלתות, ושם יוצא החוצה, הוא מסתכל ימינה והוא רואה את השלט הזה. wanted by $5,000. ואז הוא מוציא את הסיגר שלו הקטן הזה מהכיס, שם אותו בפה ועושה תראו איזה סמלכת חזותי. ואז יוצא פתאום מנגינה ברקע. וואו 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 וואו. מה אתה יוצא? זה כמו בסרטים. אני לא מכיר אותה, מה יש סטורים? למה עשיתי את בוא תשתק. יש טוב? איזה שלב יפה, ביז'ו. אני לא קשור לי. זה שמראים. במאיר יתבל פה. חגירים עליי. וורק. וורק. אוקיי, בסדר. וורק. זה לא בגרות, לא יודע, 2 מילים באנגלית. וורק. יאללה. וורק. מרסל, בוא. הוא איש מבוגר. וורק. עבדים. זה מה שאנחנו, עבדים. שהכל אתה אשם. אתה אשם. המשימה שלך הייתה לי להעמיד את החתן, מה גררת אותנו לזה? תראה אותנו עכשיו, תקועים בלול, עם תרנגולות וריח של קקה של פרות. אתה שומע את אחיך? הפרוספר באמת לא בשביל להשים או משהו, אבל אני רוצה להגיד לך שכל פעם שאנחנו הולכים איתך אנחנו מסתבכים. נכון. אני לא מאשים, אני רק אומר. מה זה אתה רק אומר? זה אתם שניכם. הלכתם למרבי והתחננתם אליו לבוא איתי, בגלל ששמעת כיסף. זה עבודה שזיפית. חבר'ה, זה לא כזה מסובך. פשוט צריך להוציא את הביצים. יאללה, אני אוציא תרנגולת אחת. רגע, מה זה? למה אתה מוציא את התרנגולת מהכלוב? מה זה למה? אתה לא יכול לקחת את הביצים מול העיניים שלה. זה הילדים שלה. מי עושה דבר כזה? מה, אין לך לב? אתה רשם מרושע? אני מוציא את התרנגולת, אני יוצא לה את העיניים, אתם בינתיים תיקחו לה את הביצים. תיזהר, היא תברח לך. פתאום תברח לי, אבא, איזה תברח לי? תראה זה, כפרות, אני יודע זה בישיבה, בבני ברק, אני זה קרה ביד אחת. מה עשית? תתפוש אותה. איפה היא? מהגרדושה. וואי, את רואה? מה הבעיה? קלי קלות. כוחה אשתי. אבא, לא נושם, אין לי פחמן. אמרתי לך להפסיק לעשן, נכון? זה לא בריא לבריאות. למה? אתה צודק. זהו, אני זורק את הסיגריות. יופי. הרגשה, דמודי, לא מפסיק. רק זילה. וואו, קשות לי הרגליים.
אני לא יכול יותר, שכל אחד ימשיך לדרכו, תעזבו אותי. די, מורדי, אתה מתפזר כמו קונפטי, אל תתבלבל. זה לא עניין של כסף, זה עניין של כבוד. אנחנו הבטחנו למרבי שאנחנו שומרים על אחותו ואנחנו צריכים לקיים. אנחנו צריכים להקים פה מחנה, לנסות מחר לתפוס טרמפ. אולי מישהו יסכים לעשות לנו מערוף. תעשי עם זה. שתוכלי לישון לפני החתונה. מה טוב? עכשיו אנחנו צריכים למצוא משהו לאכול, למה הטחול של פלאבה מתחיל לקרוץ לי. גם קר. אולי אנחנו עושים את דולה כבר אתמול. רעיון טוב. נמצא קצת ענפים. פלאבה, תביא את המצית. איזה מצית? מזמן הפסקתי לעשן. ואתה התחרפנת? האמת, ואז אני נושם הרבה יותר טוב. אז קצת פחות. מה זה הרעש הזה? אימא'לה. מפגר. אימא. תיזהר. או. יש למישהו נייר? אבא. אנחנו עוד פה, אני הייתי בטוח שכל זה חלום בכלל. וואי, אני יודע, חייבת להפסיק להשתולל בלילה. כל הלילה דפקתי מרפקים מתוך שינה. דווקא הייתי ערה. איליה, עוד כמה שעות המבחן שלך, חייבים לצאת מפה, חייבים. בוקר טוב לך, אילנה יקירתי, מה שלומך? ישן טוב בבנתי? כן. ישנה בעמידאולה. למה, מה? ב8 בבוקר. את ראית את אבא שלך? דיברת איתו? לא. יופי. אז אני אומרת לך שאני בכלל לא יודעת אם הוא חזר בלילה. אולי הוא יצא מוקדם, תקשרי אליו, מירב השאיר טלפון. תביא. הנה, חכי, אני אביא לך את הטלפון. אז תביא לי. תביא. צריך להיות בלחץ. נו, יא. הווילי, הוא לא עונה. בסדר, יענה אחר כך. בוקר טוב. בוקר טוב. מה זה פה? מה יש לאכול? אין שום דבר, אנחנו בצום. אביני, אני ממש דואגת לאבא שלך, הוא לא חזר. אני מצלצלת את הטלפון של מירב והשאיר, אין תשובה, אף אחד לא עונה. בסדר, נו מה יכול להיות? הם בטח באיזה מרתון של לימודים. מלמדים כל היום. מרתון של לימודים, אני מה אכפת לי מרתון ללימודים. ואתם תלכו ביחד, ואתם תביאו להם את המשלוח של האוכל הזה, ואתם תעדכנו אותי שהכל בסדר. למה זה צריך הכל. את כל זה עכשיו, אמא? כולה באנו לאכול ארוחת בוקר. יאללה, תעשו משהו עם עצמכם. תלכו. נו, יאללה, למה אתם לא מתחילים? נראה לי פרוספר חי. תתחיל אתה. תראי לנו איך עושים. תתחיל אתה, למה? מה זה בעיה לחלוב פרה? מה, אני לא חלבתי פרות במרוקו? תראי, יש לה דק לעטינים שם, בצד האחורי שלה זה עטינים. כן. לוקח את הדלי הזה. כן. נו. כן. די, לא. פרוספר, אתה ניגש לא נכון. אני ראיתי הרבה סרטים בנשיונל גיאוגרפיק. הם עושים את זה בצורה אחרת. תופסים את הקונטרה של זאתי יחד עם זאתי מושכים, ואז... נו, אז תעשי מה עכשיו אתה מבין. הייתי בגב, אני הייתי בגב. יאללה, ציון, אתה הכי צעיר פה. אני לא יודע שום דבר בהלכות חליבה. איזה הלכות, הנה, מאושר לך. באמת, נו. וואלה, מקומכם תראו אותך. מה, כל הכבוד אמונה. אמונה, הנה תודה חידת. את כל היום תודה, כמו שאת חולמת איתקים. עכשיו באמת לרדת את החמין על הפלטה. מה אתה עושה? עכשיו הוא יבוא להתעצבן עלינו. הגה צ'רדה, לא מפסיקים. צמודי. הולכים עוד קצת, מוצאים מישהו לוקח אותנו. אני חושב שאני הולך משם, לפי הריח של הקציצות. איזה קציצות, יא מניאק? מאיפה יהיו קציצות באמצע שום מקום? אני צומח עליהם. כל החלב ידבר עליי בפה, הוא איש מבוגר. הוא לא יכול להיות אבא שלי. הנה, יש שם מעלה, אולי יש שם סאצ'מלי. אוכל, בואו נלך. תגיד לי רגע, קוקו, הקציצות האלה שאתה מריח, זה קציצות בשר או שזה צמחוני? כי אני לא נוגע בדברים. לצעוק את העץ הזה. אבל נראה לי יש לי שפשפת.
אז תשפשף, אבל תשפשף. אמרתי לכם, יש פה בעירה. מה אתה עושה? לאן את הולכת? זה מערה של דובים, אנחנו לא בארץ. הוא יאכל אותה, מטומטמת הזאתי. אוי, איפה היא נכנסה? יואו, למשמור. גרמן? יש פה גם! אלוהים ישמור איתו! מה, טוב, אכל אותה! לא, ילעץ אותה, אלוהים ישמור, יגמור אותה! ילעץ אותה כמו מסטיק, כמו בזוקה. יגמור אותה. לא, הלכה ירמן. מה זה דובי אמיתי? ירמן, תצאי משם! תצאי! התנהג יפה! שומעת! יואלם שלי נקרע, ירמן! תחזרי להתגעגע, תחזרי למזכר אותה. איפה האוכל שלי? איפה הצד שלי? הייתה כל כך עדינה, כל כך יפה, ידה בידה. כפה, לירה. שקט, שקט, לא מדבר, לא מדבר, לא מדבר! התנהג יפה! לא עשינו כלום, לא עשינו כלום, בסדר, לא עשינו כלום. בוא נעגל, בוא לפה, איפה הוא? איפה הוא? הוא לקח כל הסשוולי שלי! מה זה בכלל דוב? יש לו מזל שהוא ברח, הייתי נותן לך. אנחנו נמות פה. היה מספיק. היה מספיק כבר. אתה בכלל לא הפסיק להלחיץ אותי כבר, כי אני חייב לקחתי את הכדורים של הקולסטרולים, את הנפיחות של הרגליים, והתאגרתי את הכליות, וגם כן עוד לא התאוששתי בכלל מהכדור שינה. יש לי רעיון. מה? יש לי רעיון, כדורים של השינה. אפשר לפורר אותם בתוך התרמוס שלו, ואני אשתה את זה וירדם ישר. זה רעיון שרק תלמיד ישיבה מבני ברק יכול לחשוב עליו. איך נצליח לשים לו בתרבות בלי שישים לב? ציון, אתה תלך לשם, תגיד לו שאתה צריך להשאיר אותי, בסדר? בסדר. בינתיים אני ואתה נעסיק אותו. נעסיק כאילו אנחנו רבים מכות. הוא יבוא... אני אראה לך, אמור עליך, תגיד לי, קורקוט. יותר טוב מספרה. קורקוט, אתה מגבל. טוילט. יש לו אותנו. אין לו באמת, לא בשטחו. תשברי, זה כל הכדור שלך. יש כיסוסי שבכלל לא אמינו, צוחק עליך. אני אראה לך מה זה, תגיד לי. בוא נשאיר יותר מדי את התרופה. אתה לא יודע, ככה אחד, בגלל שאתה חופית שלה, אתה עושים ככה. צריך לעשות ככה. יותר מדי בית יותר. שתית עוד וחצי תרמוס, הוא יעלה עלינו, לשים לב. אתה מגזים! אוי, איזה מטומטם. איזה שלב יפה. עכשיו זה מצוין. יופי. ג'יזוס קריסט. וורק. אבא? אבא? פינת עלית. תגיד שלום. מה הולך פה? שלום. מה זה הבלגן הזה? רגע. טוב, תענה, אבל אל תדבר, תנסה להבין מי זה. פרוספר. הלו, פרוספר? אמא, זה שלום. בניני. מה, מצאתם את הבא? הוא איתכם. עם אבא איתנו? כן, הכל בסדר. יופי, בניני, יופי, פרליק, תביא לי את אבא. לתת לך אותו? הוא לא יכול לדבר עכשיו, הם בדיוק התחילו ללמוד קטע חדש. לא, מה, אני יודעים שום נושא ושום חדש, תביא לי את אבא עכשיו. תגש, אני רוצה אותו עכשיו. תגיד שהוא באמצע שיעור שאני לא מקשיבה, ניסה. קח, תגיד לה משהו. מה תדבר? אמא, הם באמצע... תשמעי לי, אנחנו לומדים כשרות. כשרות. טוב, זה לא עובד, אני אומר לה את האמת. מה פתאום, מה יש לך? תקבל התקף לב. לך תדע איפה הם, חכה שנייה. אמא, אנחנו הגענו לפה, כן, אבל... יש את... רגע, הנה אבא בא. קחי אותו. שים רמקול. פרוספר? תכינו את הטיטולים. מה זה קשור טיטולים עכשיו? פרוספר, אני ממש דואגת לך, מתי אתה חוזר? הערב. כן, אבל מתי בערב? יש היום חתונה. הערב, אחרי החדשות. מה זה קשור חדשות עכשיו? אתה מדבר ממש מוזר, אתה מתחיל להדאיג אותי, מה אתה רוצה לשגע אותי אולי? זה הולך להיות מצחיק. זה מצחיק אותך, יופי פרליק. טוב, יש לך מזל שהיום יש חתונה. יאללה, תסיימו את הכל ותחזרו. וגם תגיד להם לאכול את כל מה שבישלתי. הולכת לכאוב לכם הבטן. מה אתה אמרת על האוכל שלי? הם פה באמצע שיעור, נו, ממש כואבת לו הבטן, הוא רץ לשירותים. טוב, אנחנו נדבר איתך שהוא מסיים. ביי. נו, אבל לפרשת. כמה זמן לוקח לה להביא בשר?
מה זה? מה זה, של מי זה? בוא. מה? נלך להתקן את מרבי. עשה, תתקרב. יאללה. ישן? כל הכבוד, זה הצליח. הם מחכים, בוא נרוץ. לא לרוץ, אם נרוץ יראה אותנו מישהו מרחוק רצים יחשוב גנבנו משהו. שלא נהיה חשודים, בוא פשוט נעשה הליכה מהירה, נלך מהר. היי, חל אולימפיאדה. ציון, תגביר קצב, אני לא רואה אותך. מה? ציון! ציון! מה? איפה ציון? הוא נעלם! זה בטח בגלל התה הזה. תירגעו כולם. אולי יש לי משהו שיכול לעזור לנו. מה? רגע. בוא. תירגע, נמצא אותו. לפי המצפן, זה כיוון צפון. בסדר, אבל מה זה אומר? זה אומר שדרום זה שם. בסדר, אבל מאיפה באנו? זה כבר אני לא יודע. ריבונו של עולם, מה זה עוזר לנו? בוא נלך לחפש אותו. כן. כל מה שבאנו פעם דקל בי בורש, פשוט שלי. בשום פנים ואופן. תרצה לילד הלך לאיבוד. מה יש אבידה? הלך לאיבוד, הצ'פון לשם אנחנו הולכים, ואם אתם לא באים, אני הולך. אתה יודע, מה תלך? אתם לא תלך. סליחה, אתם לא רוצים לבוא, אני הולך. נטלה, תעשה לי טובה, לפני שאת... יש חוב בקזינו, חברים שלכם, הימרו על כסף של בעלי והפסידו את כל הכסף. קזינו לקחו את הבן שלי איליה בן ערובה. איי, בדלה, איך הם עשו דבר כזה, באמת לא יפה. הכל בעזרת השם יהיה בסדר, אפשר לפתור. Chaviseli tzadiak natelas, da tenemo ligogos, tikudeli natelas, sikudeli איזה natelas. מגזימנית. אבל נטלה, לא צריך ככה לגשת את החיים שלך. רק כשנרגעים אפשר לחשוב בהיגיון, אז תנשמי רגע עמוק, לא להגזים, מה זה? היגיון, לקחו את גם בעל שלך עם כל החבורה שלו. מה? כן, פרוספר שלך, לקחו. אני בעל שלי? פרוספר שלך? אני פרוספר שלך? אמא, מת אבא, זהו יתומים, ילדים יתומים בלי אבא. מה קרה? איפה אבא? לקחו את אבא שלך, איפה אבא? אבל איך זה ייתכן, אתם השמעתם לי אותו? איפה אבא? פשוט... תעזוב אותי מהדבר הזה, באמת, איפה? פרוספר? הערב, אחרי החדשות. מה זה? אמא, תקשיבי רגע, תהיי רגועה. אמא, תסתכלי עליי, תקשיבי לי רגע, תהיי רגועה. מרבי אמר שהוא מטפל בזה, בסדר? הוא הולך לשחרר אותם, אנחנו צריכים לפגוש אותו באולם. לא, אז תיקחו אותי איתכם. מה פתאום, אמא, זה מסוכן? מה זה נראה לך, משחק? מה תעשו? תרביצו להם עם פומפייה? אם כבר אנחנו צריכים אנשים שעשו מטווח, לא מטבח. אמא, תסלחי עליי, אנחנו הולכים להביא את אבא, בסדר? לא משנה מה, אנחנו מביאים אותו, רק תהיו זמינות, אנחנו נעדכן אתכם בטלפון. יאללה. טוב. הכל בסדר, אמא. זה בנין. אילנה, תרגיעו אותה, תשמעו עליי. בסדר, הכל טוב. אנחנו צריכים ללכת אחריהם, אנחנו... לא, מה פתאום? הוא אמר לא ללכת, לא הולכים. ומה ברושה, אנחנו נשארות פה. מה יש לך? לקחו בן שלך, לקחו את בעל שלי, הולכות אחריהם. אנחנו לא הולכות, יכול להיות מסוכן. אולי יש להם נשקים? הנה, זה השומר שלהם. Siete רוצים גורים? הייצ'ו, קורו פקה פקה. רגע, חרצ'ם עצמו. עוד קצת, באמת. נראה לי
זה לא דומה בכלל למקום שבאנו ממנו. ועלה ציונה, ואלי עלה ציונה. מה נעשה עכשיו? אני יודע מה נעשה. מה? אתם מכירים את הקטע הזה בסרטים שרודפים אחרי הגיבור? הוא מסתכל ימינה והוא רואה שרודפים אחריו, מגיעים אליו תקלו, כמו המצרים ממצרים. ואז הוא מגיע לגשר, הוא מסתכל, הוא רואה איזה משאית כזאת פתוחה מאחורה, או כרכרה כזאת שישנה כזה חציר מאחורה, הוא אומר, וואו, I've got no choice. שמעתי, אין לי שום ברירה. רק. באמת, הרבה מאיר, בלתי עלי. מספיק עם השטויות שלך. בעבר, הוא קפץ! بوعلان بمير بوعلان كتوبو بمير حالو ما خيس يا ويلي على ربي مير ويلي ايش بكم انت صداري شوتك لا بركه شو عمرك ما امشي هاي الهلال كيف عروتي سداريا كيف تسميت يكرم زول خلاك ستايق وانا الشيء اللي ما تحوش بين واش تخاوض انا ما يعرف شو ממוקה, ויטלי, אתם באים איתי לחווה של בעל הקזינו. שלום, בני, גידי, אתם הולכים לשוק בעיר העתיקה. אולי מישהו שמע או ראה משהו. נהדר, שמעתי שיש שם עתיקות נפלאות. והכי חשוב, אני לא מצליח להתקשר עם אירמה. בטריה שלהם מתה. קוצ'ה, אתה נשאר פה. אם מגיע לפה, אתה לא מספר לה על שום דבר. קדימה, ותשחרר אותו, הוא לא יודע כלום. מה את עושה פה? מה אתם חושבים? אתם תלכו לחלץ אותם ואנחנו מה נעשה? נחתוך סלטים? אנחנו באות איתכם. אתם לא באות לשום מקום. שתוק! תכניס את הלשון שלך אתה! אני בעל שלי שמה! אני הבן שלה שמה! נכון. לא, אנחנו באות שאתם הולכים. ליליאנה, אני מצטער, זה לא תפקיד של נשים, אני לא מערב נשים בדברים כאלה. ידי מרבי, אתה שושמיניסט. מה תעשו להם, אה? תדגמו אותם במחבת? או שאת תרדתי אותם עם המערוך? והיא, מה היא תעשה עם הדבר הזה? מה את עושה? אתה רואה זה עובד? בבקשה מאוד. מספיק. אם אתם רוצות שאנחנו נחזיר אותם, אתם תישארו פה. קדימה. ילדים. טוב, בסדר, תקשיבו מה אתם עושים. אנחנו עוקבים אחריהם, בסדר? כן. רשל, אולי לא כדאי שאת תבואי. גם ככה קשה לך ללכת. מה את אומרת? אם את רוצה להגיד שאני זקנה, אני הולכת יותר מהר ממך. רשל, הריצה שלך זה ההליכה שלי. ממש, אם כבר, הריצה שלי זה הליכה שלך. אני כל הזמן הולכת עם קוקו בבית, הוא אף פעם לא עומד בקצב שלי. בסדר, את רוצה לבוא, תבוא, יא, חבל על הזמן. בואו, יא. Sorry, do you know him? Prosper? No? Thank you. בני. בוא כבר. Wow! Sorry, my friend. You know him? Cascade, beer. You know him? No. You see him? Prosper. No? Benny, hey. Do you see him? No. Do you know him? Prosper? Hey. No? No, sure. Cascade, beer. No? עזוב את זה כבר, נו. בני. מה? מצאת? Sorry? Please, Prosper. היית מוכן להפסיק להפריע, לעזור לנו לחפש? Sorry. Do you know him? Prosper? This guy. Yes. Okay. Esa. Private Lani. No. מה אתה רוצה שנעשה עכשיו? אף אחד פה לא יודע איפה הם. אני אמרתי לכם שכל החיפוש הזה הוא שטותי לחלוטין. איך אנחנו אומרים לעזאזל למצוא אותם? שתוק כבר, שתוק! אם זה היה אבא שלך לא היית הופך את העולם בשביל למצוא אותו? ממש, אני אפילו לא יודע אם הוא היה הופך את הבית. אתה לא מבין שכל זה תירוץ כדי שיחזור למלון וישחק בתמגוצ'י שלו? בתמגוצ'י הזה כבר. שכחתי להכין אותו. מה? לא. הוא מת. יש אלוהים. תודה לאל. אני לא מאמין. זה הכל בגללכם, אני! איך הוא ישרוד? הוא לא אכל כמה שעות. במקום לחפש שנדלי למטולטן כמה שטויות לפני זה והייתי יכול להציל אותו. הוא מת! ווילי, את הליליאן! שטחלה, זהו, אין יותר ליליאן. מה אתם עושות, אימא? אני אשמה בהכל, אני אשמה. אני הייתי צריכה לשמור עליו ולא שמרתי. איפה הוא? תראו לי אותו, אני רוצה לראות אותו. הוא מני. תראה לי אותו. הנה. מה? התמגוצ'י מת, לא אבא. נו באמת, גידי, אתה נורמלי? עשית לנו התקף לב בגלל התמגוצ'י המטומטם הזה. תקראי לו מטומטם, את מבזה את פני המת!
אמא, תעשו לי טובה, עשו לי... רגע, טלפון. מה זה תענה? לא יודע, מצאנו את זה בדירה שלקחו ממנה את אבא. צריך מישהו שמדבר גרוזינית. תקחי את הטלפון, תגידי להם שיבואו לקחת אותו מהשוק, ואנחנו נעקוב אחריהם ונמצא את אבא. תביאי לי את זה, את יודעת, גרוזינית, תדברי. תדברי, את גם כן מגזימנית. მევიპოვე თქვენი ტელეფონი. მე მოიცადე ლილიან, მოიცადე. ბაზარში ვარ ძველი ქალაქის ბაზარში. კი გენაცვალე, აი მოდით და აქ ვარ. მანანას დახთანა ვარ. კარგად გენაცვალე, კარგად ბრძანდებოდით. მამა, ემბაივლაკ ახათ ეტა ტელეფონი. יופי. אמא, אנחנו נביא אותו, רק אל תעקבו אחרינו. בואי נלך הביתה, בואי. בואי, ליליאן, צם. בואי, ליליאן, צם. בואי. אנחנו צריכים להתחבק פה איפשהו. גידי, זה הזמן. בואי. וואו, איזה פה. בוא נשרוק את החווה. בוא. זה בן של קוסקוס. אולי מתה. רגע. מתה. ציון, קום. ציון. קוסקוס מתה. קום. ציון, מה קרה לכם? ראינו שאתה התברכת. ואדם שעבר בדרך לחתונה, יש חתונה. חברים, זה לא קשה, אני חייב להיקרא. מתה. טוב, אם הם ברחו להם, כבר מחכים לנו באולם. קדימה. יאללה, מרים אותו. חיים זה דבר. מציל חיים. שים לי פעם חורק! מחזיק! תירגעי. אפטר הו. אילנה, נו כמה זמן? אני לא מחכה לכם. סע, גו. שקט קצת. שקט. מה זה? מחביאים אותם שם. הנה, נותן לו את הטלפון. יאללה. בואו, נו. אבא בדיוק. מה אתם עושים פה? באנו לחפש אתכם. עשו לנו, לקחו אותנו לעבוד עם פרות, עם תרנגולים, ואז שמנו לו שובר כדור שינה. הוא נרדם, ברחנו. איבדנו בדרך את ציון בו. מרסל לא רצה לבוא לחפש אותו, ואז במהיר קפץ מהגשר, עלה דקות כרכר. גשר איזה 20 מטר גובה. נראה לי שאתה עושה. שמנו לו שובר כדור שינה, מה אני ממציא לך את זה? איזה כדור שינה? מה זה כדור שינה? לשומר. הנה, הוא בוא. רגע. הוא קם. בהקדם! זה השומר. רגע, אבא. ועמרן עוד הפעם. זה המזרום הזה. מה, אני משקר לכם? שמעון בר יוחאי, أرض عمران بنتي وانا هاولي على ليليان ليليان تلاقي أنا رجوعة تتفني حكي لخوش كده ما عمري تحسك معه ما تبسكرني بوهني بو זהו, אין לנו אוכל, אין לנו מים, נגמר. סך הכל היו חיים נחמדים. לפעמים קצת מגעילים. שלא לדבר על לסיים את החיים
הייתה החבורה הכי לא פוטוגנית ביקום. באמת, הסופה של שאריות אדם. להתראות, עולם יקר. אני נפרד ממך בצער. התותה לא. לא, אני לא מוותרת. מן דקות שלי. אני לא הולכת למות בלי מתחתנת. מה? אני נפסוי. גם אני. וגם אני, באמא שלי. היי, מה קרה? לא, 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 לשמור, מה פתאום, לא. ירמה, שלא תחשבי על זה. את יודעת שאני אוהב בנים, נכון? גם אני. מה את רוצה? הבת לא יורדת מהאצבע. מה אתה עושה? עכשיו אתה מברך. ברכות חתונה, מה צריך? מתחתן איתי. יש אותנו עדים. מה, אתם מתחתנים? שיהיה בשעה טובה. סתום מתאפים, מטומטם, תום. כל הסיסות שכלה שלי, כל החיים שלי. היה לי סוף זמן אחד, מתחתנת. כל החיים שלי עשיתי מעשים טובים. הייתי קייקני, אישה טובה. רטו, למה? זה מה מגיע לי? למות בלי חתונה. מה אכפת לך? בשביל רגע אחד של אושר, בשבילי. מונטי, מה אכפת לך? בשביל רגע אחד של אושר, בשבילי. טוב, בסדר, זה... את צודקת, ירמה. חוץ מזה אנחנו הולכים למות, מה זה משנה? מוני דוד חוץ, יאללה, מתחיל מברך. אני לא מאמין שאני עושה את זה. הרי את מקודשת בטבעת זו. מה זה? תקי את זה רגע. לאמא שלי. מה אתם עושים פה? אבא, וואו! יואו, כפרה עליך, הצלת אותי. הצלת את החיים שלי, הצלת את החיים שלי, כפרה, וואו. אמא שלי. You don't need to thank me. מה זה הכיכר הישנה הזאת יוצאה מהתנ"ך? תראה את הבד הזה. מה יש לו? זה בד מלפני 3,000 שנה. יאללה, תלע. השמלה. מה השמלה? יואו, השמלה, ירמה! ביבטיבל, כל צירי. יאללה, נוסעים חתונה! אמא שלי. כמה כוחות טוב זה? אתה מעניין, תגיד לי, זה 4 על 4.
زيد صدر صدق ولا სიძეს თქვენ ვერ ნახე, რაიგი? და ვერ სიმხავს. ვინც მაგად მოსაძებნად გამოაგზავნე. ყველანი ჩემთან არიან. მოკლედ, არ არის ფული, არ არის ქორწილი. კაცი მე ხატუნა. Get baby, what's my wife? ჩემის გადაგროვა. ჩემის გადაგროვა, ბაბა! Аку, сахек, сим, я мрабар, я букаму. Мата хошеме жемизай. Мазри зайтуни. Мазри зайтуни, мата сутовота тем гамке, нет. Агер, сим. Пут. Атани ради ми виненя, локморос бурла сазе сама. Ани умер хапут севе. אתה יודע מה, כך, גם ככה אין לי מזל בחיים, אישה שלי לא מתחתנת איתי. מזל שמצאתי אותך. חיפשתי מישהו לדבר איתו. נראה לי בדיכאונים. זמן רעד. כולם בעולם חתונה של אירמה, אבל לא הייתי מסוגל ללכת. אפילו שבכלל לא נראה לי שתהיה חתונה. החתמנו בין ערובים. No more bets. תדעי לך, היה בינינו אהבה גדולה. הוליד שלו במסעים, היה בינינו קליק. מבטים, הכול. אפילו הצעתי לה נישואים. אח שלו הוא הסכים. בעיקר בגלל השפה יעקב. אבל אני אגיד לך משהו, זה לא משנה מה. העיקר שתהיה מאושרת. Same number again. אבל כנראה זה לא זה, מה אני יכול לעשות? משהו שלי, אני לא מתווכח. מה קרה? You win! I win? Yes, yes. კატია თასია. მაგაზე მეტი ჯერ ვერ ვიშოვე. სასიძო გაუშვი და დანარჩენ 25-საც მიიღე. 35,000 დოლარი გაქვთ თვალი. მომისმინეთ? ისმე. თქვენთან ჭუბი არ მინდა. რას მეუბნე? გაუშვით სასიძე და 25,000-ის სანაცვლოდ 30 მიიღე. აუ, რას მეუბნები? სანამ ვალს არ გაისტურებთ, სასიძო არ დაბრუნდება. ომი გინდა? დაუშვათ. და მიიღე. რაც זה בן אדם גדול, גם את לקח חתן, בגללו אין אותך חתן, אין חתונה, תדפקתי מורים צידה. היי מדדה. אתה חטפת חתן שלי, עכשיו משחרר אותו. תן אותו באיבוד האשתי. מה הוא אמר? וואו! לא אמרי מחתן. לא בספר אתה יודע מה? לא הורס חתונה וחלום שלי. אתה גדול! היד שלי! רדי! תצח אותם, היית בכלא! הדוקטור זרק לילה אחד! תשחרר אותו! אמרתי לכם פוט סבל, אה? אמרתי לכם לשים סבל או לא? אני זכה זה דבר. עכשיו תקשיבו טוב, אני זכה, אני משלם חוב. קדימה, שחררו את כולם בטריטוריה! עוד הכבוד. מוניה? אמרת לה? באמת? אירמה, אני עשיתי את הכל בשבילך שתהיי מאושרת. גם אם זה לא איתי. כל הכבוד. מוניה, איתי, מה את לא בא? איך אני יכולה להודות לך? להודות לי.
הכל בסדר. מוקלט 35-ია. עადიგი ბიჭო დაუბრუნდეთ სიძე. ბიჭები წავედით. יאללה, סע. יש להם אותה להקיא אותה להם אחת? כן, את יפהפייה בדיוק כמו אמא מזולדה. ממוקה, תתקשר למלון. תודיע להם שיביאו בגדים לכולם בשביל חתונה. ליליאן, פרוספר! מה עשית, תגידי לי? פרוספר! ליליאן. אתה לא יודע, נתתי להם הגדרה. ליליאן, אסור לנשים להתעסק בדברים כאלה. וורק. נו, יאללה, הרבנים בטח מחכים לי. הם יחשדו בנו, הליכה מהירה. יאללה. הגדרה. שיתקתי אותך. מה זה? נו, איפה את? יאללה, חיכיתי לך. יאללה, מספיק כבר. יאללה, אתה תזכור הכל, אל תדאג. לך לכם, תעשו מבחן גיור, קדימה. לא צריך שום פרוספר, אל תדאג. שתגיד במה שאני אומר לך. תקשיב, איליה, יש לי בשבילך יופי של דיל. כשאתה נכנס פנימה, יש לך אפשרות לקחת איתך מלווה. שלא תעיז לבקש את פרוספר. נו, מרובע. הוא בחיים לא ייתן לך להעתיק. לעומת זאת, אני רמאי מלידה. תראה איזה כיפה הבאתי לך, מה זה הכיפה הזאת? יאללה, שומרים עליך, תקדש, תגיד להם מה זה, רק מה זה. שלום עליכם. שלום אתכם. קרגת מוהם זדה. שאלה ראשונה. באיזה חודש מקיימים צום לזכר חורבן בית המקדש? 9 אתה מתכוון, כבוד הרב, לחורבן בית המקדש. קרגיע. צדיק אורגינל, פה מפיק מרגליות. תתרכש. מתי שבני ישראל במדבר, מה הם אוכלים? מה לא מבין? מה הייתה השאלה? מה אכלו בני ישראל במדבר? מן. אוזני ימן. טוב, אולי זאת טעות בעברית שלך. בוא ננסה שוב. מה אמר אלוקים למשה בהר סיני? מתי? שהוא עולה להר סיני. הוא עלה להר סיני? בשביל מה? על מה הם דיברו? אם אתה לא עונה על זה, אתה נכשל במבחן. דיברו. מה הוא דיבר איתו? דיבורים הם דיברו. איזה מטומטם. למה מטומטם? אני כותב לך על הגב, ואתה לא שומע. כל הכבוד. עכשיו תכף יבוא. הנה, ברוך השם. יאללה, נו. נכשל זה קטן. מה? איך זה יכול להיות? אמא, אני מצטער, אירוע מרוטה. רטו. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the green. הייתי רוצה מישהו שישמח אותי. Skies are so clear with you. גיס, לא, אני מצטער. תהיי סבלנית, נמצא לך חתן חדש, גרוזיני, בחור טוב עם כסף. נראה לי, אני מבקש סליחה. לא התכוונתי לפגוע בך. אני אוהב אותה מאוד. אוהב לב שלה, אוהב ידיים שלה. חזקה כמו מייק טייסון. כסף זה לא הכל בחיים. נכון. יש לי לב. אני בן אדם טוב.
זהב, לא מתחתן אלומיניום. זהב מתחתן עם זהב. מרבי, באמת, מה זה השטויות האלה של הכסף? נכון, מה זה הנה, כסף? ניסית לעשות חתונה עם כסף, מה יצא מזה? ראית? הכל התבטל. הכל. מוני אין לו כסף, אז מה? אז מה? אבל הוא בחור טוב, עם לב זהב, והוא יהודי משלנו. כל הכבוד. כסף זה מה שחשוב. הנה אני וליליאן, ליליאן, תגיד לך נכון. אם אני משקר. מה זה? אני בא ממשפחה. אתה יודע מה זה עשירה מרבי? מה לא שיש לך יותר. זה כלום. אתה יודע כמה כסף היה להורים שלי? עשירים כקורח, היה להם זהב, כל הבית, תקרה זהב, רצפה זהב, ברזים זהב, מים מזהב היה יוצא להם. אמרתי, גם זהב. הכל היה זהב. הכל, ארמונות, וליליאן היא באה משפחה. נכון. ענייה, לא היה להם כלום, אוכל לא היה להם, אפילו אור במקרר לא היה. באמת, הם היו 9 ילדים, לא להם שמיכות, שמיכות. היו מתכנסים, ישנים אחד על השני, אגדה, שכבות, כמו דקל פשטידה. תגיד לי, אתה דיברת עכשיו למשפחה שלי? אתה אמרת שלנו לא היה כסף? אני לסבתא בסעודה, היה דירות וכסף עוד לפני שסבא שלך המכובד בכלל סבא על סבתא המלך. שלך הייתה ענייה, לא היו אפילו נעליים. אפילו כיפה לא היה לך. קבצן היה נותן לכם כסף. ב-40 לא באת איתה. אפילו היה לה נעליים. או, תבי, מספיק, על מה אתם רבים? למי היה יותר כסף? מה זה משנה? נו. נו. זה בדיוק מה שאנחנו זה אומרים, מה מה זה אנחנו משנה אומרים. כסף? מה זה כסף? נו, מרבי, יאללה. זה רק כסף. נו, מרבי. יש חתונה! מוניה, תחזור אחריי. הרי את מקודשת לי עליית מודישת לי, בטבעת זו וטבעת זאת, כדת משה וישראל. כדת משה וישראל. שים את הטבעת. וואי, זה מרגש. מקודשת. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. אם אשכחך ירושלים, אשכח ימיני, תדבק לשוני לחיכי, תדבק לשוני לחיכי, אם לא אזכרך. אם לא אזכרך. אם לא עלית ירושלים, אבל לא שמחתי. לא שמחתי. יאללה, לשבור את הכוס. רגע, לפני שם רגל אני צריך בודק שטח. יש שיטה, אני לא כל כך חשוב על זה זכוכיות. אני צריך לבוא בזווית. מתי אני בא בזווית? מרים רגל. איך אני מרים רגל? עושה עם הקרסול שלי, נותן מכה, אין בעיה. תשכח ימיני, הלילה זה רק את ואני. ירושלים בראש שמחתי, אפשר לא לשמח שאת פה איתי. וכל הכוכבים עוד יסתדרו לפי המנגינה, שמיים בעינים לכבוד החתונה. חתונה. פרוספר, אתה גבר אמיתי. תודה רבה, תודה. בגלל כל מה שאתה עשית, אני משלם בית כנסת סבא שלך. תודה רבה, זה באמת מאוד מרגש אותי הדבר הזה. זה היה חלום של סבא שלי. מה אתה עושה פה? אבא שלי ביקש שאני אבוא, מבקש סליחה בגלל מה שקרה. ביקש שאני אבוא לפה לשמח חתן כלה, ישיר איזה שיר 1-2. מה אתם אומרים? יאללה, בסדר, חתונה. ועמל מיליון. ויוכלו תחזור. מה זה? איך אני עדיין באוויר? יש לי דז'ה-וו? זה בטח ירמה. ירמה? או, לא. אני פה, תופס אותך. אל תדאג. ירמה, תורידי אותי, נו. שם סושי, שם או איג'ה. לא רוצה לבוא, בוא לפה בכלל. זה בגלל שהסילואט מה אכפת? אוי, יאללה, שנצנו בסיפור פרוספר, תסתכל עליי, ליליאן. פרוספר, ליליאן. ליליאן, Čeni gulic, sama liha, vars plavili tvalsim sima. Ketav gulis kareb zrom gulidan argamekce, rom gulidan argamekce. Modi kocli
Alitamo so etwalebi mocimcime, etwalebi mocimcime. Sami khwane, gogo shenzas, kholo shenzas damadare. Swasi barus, mearveli, miqal khardarad matwale. Selkitima, dagasveles, gagi chenchals karima kemes. Modi chemna, genatsvale. Shabati tepsis mea paraskevi Shabatia, Shabati from Shabatia, Shabati from Shabatia, Shabati from Shabatia. מה זה, איפה כולם? הם עוד לא הגיעו? העיקר אמרו שאני הולכת לאט. אם אשכחך תשכח ימיני, הלילה הזה זה רק... חתן יהדות, טיצ'ר, מי? على بشالة מה זה הדבר הזה? ככה מדברים עליו. יש לו ראש קטן מדי, הוא גדל מדי, הוא קטן מדי. מה זה? מי היא בכלל שתגיד? וויל. די. זה נעים. רגע. אני ואתה נעשה את עצמנו כאילו אנחנו רבים מכות. ככה הוא יפה. אני אראה לך מה זה, אני אראה לך. נשמע טעים. שאלה רוצה? ככה מדברים לאנגלש. תן להם. מה זה? תצא בזונה. חשבתי הוא ידע. תסנסח אותם! אתה מדבר שטויות. צריך לבוא בזווית, למה אחר כך זה סתם בלגן. אני אבוא ככה מזווית עם הקרסול, שנקרא. אתה לא מכיר אותי, אני הייתי בכלא. אני פרג'ה חדש! אתה לא מכיר אותי, אני משוגע, אני הייתי בכלא. אני פרג'ה חדש! היא מתאמצת להוציא את עצמם. עוד פעם. שכף, תוכל גם פה. מדליק אותו עוד יותר, מוציא לו דם, ואשר עושה. כאילו עכשיו אני משניע את לבוק. נראה לי שהבנו הרבה מהר. זה סרט חדש. אפשר לא לשמוח שאת פה איתי, וכל הכוכבים עוד יסתדרו לפי המנגינה, שמיים בהירים לכבוד החתונה. אם אשכחך תשכח ימיני, הלילה הזה זה רק את ואני, ירושלים על ראש שמחתי. איך אפשר לא לשמוח שאת פה איתי, וכל